שלום לכולם, היום אני אדבר איתכם קצת על שימוש ב-AI ופרטיות. יש לי משהו מאוד נחמד לדבר עליו, שזה למעשה פתיחה של LM Studio, שזה אחד מהממשקי גוי הכי מומלצים לשימוש שהיה עד כה ביתי, גם הזכירו לפלוס מינוס, לטעינת מודלים לוקליים, LLM, אנחנו מדברים Large Language Models. ולפני חודש הם הצהירו למעשה שהתוכנה למעשה גם עכשיו חינמית גם לשימוש בעבודה, כלומר לא צריכים רישיון מיוחד כדי להשתמש בזה בעבודה. כמובן יש להם עוד גרסאות מסוימות בתשלום שהן מיועדות יותר לצוותים ושימושים אחרים, אבל זה משהו אחר. אז כן, אתם יכולים להשתמש גם בעבודה, אם אתם צריכים לעלות מסמכים, דברים כאלה, שאלות שאתם לא רוצים שידלפו או כל מיני סיבות אחרות. כמובן אנחנו מדברים פה על שימוש בסופו של דבר במשאבים של המחשב שיש לכם, מה שנקרא, שיש מולכם. אז אם אתם צריכים למקסימום פרטיות, אני יודע שיש בארגונים כל מיני אופציות אחרות שאולי יכולות להתאים, שכן בניטור של הארגון, אבל אם אתם צריכים באמת משהו פרטי, אז זה אופציה. עכשיו בנוסף אני אדבר על זה ש-OpenAI למעשה גם הוציאו שתי מודלים לוקליים, שזה פעם, אני לא יודע אם זה פעם ראשונה, אבל הם כן הוציאו שתי מודלים לוקליים ממש לפני כמה ימים, שבוע בערך, אחד של 21 מיליארד פרמטרים ועוד אחד של 117 מיליארד פרמטרים, ואני אדבר קצת על מבחינת כוח עיבוד שצריך. אז מבחינת מה שמדברים כביכול למודל הקטן יותר של 20 מיליארד פרמטרים, צריכים בערך 13 גיגה רם או משהו כזה. הוא יכול לרוץ לכם בכיף בתוך ה-VRAM של כרטיס מסך עם 16 גיגה VRAM בצורה מהירה. אני אדגים את זה כי זה מה שיש לי. ויש שם גם את המודל של ה-120 מיליארד פרמטרים. הם מדברים פה כמובן מבחינת שסינגל H100 GPU, שהוא באמת משהו לא נגיש לכולם, שיכול להריץ אבל בתוכו, להכיל את כל המודל הזה בכרטיס מסך, אבל גם אתם יכולים להשתמש גם בזיכרון ודברים כאלה שיש לכם. בסופו של דבר, ככל שיש לכם את הזיכרון, זה גם יכול לעזור. אני אראה לכם הדגמה חיה מבחינת ביצועים. אז מה יש לי? דבר ראשון, אני אציע רגע את המודל עצמו, אני אחלץ אותו, אני אמחק מה שרשמתי פה לבדיקה. אני אטען אותו מחדש, אבל לפני זה אני רק אראה לכם בקצרה את LM Studio. אז מלבד זה שאתם יכולים ליצור פה מלא מסוגים של צ'אטים, וגם לשמור אותם. יש לכם אופציה להוריד ממש בקלות את מה שאתם צריכים מבחינת מודלים שקיימים. יש גם עוד הרבה מודלים אחרים שאתם יכולים לחפש. הוא משתמש בכל המאגר של הגינג פייס בגדול ועוד דברים. אני אציין מראש שכן, אם אתם משתמשים אצלכם בארגון ב-Deep Packet Inspection, כדי להוריד את זה באמת, אתם תצטרכו לבקש הלבנות מסוימות ל-lmstudio.ai, להגין פייס או דברים כאלה ואחרים. אז סתם שתדעו אם זה לא עובד, אז זאת הסיבה. נתחיל בזה. אז בואו אני אטען, אני מבחינת מה שיש אצלי כרגע מבחינת המודלים, יש לי את OpenAI, את שתיהם שאני אדגים היום, ויש לי את גמה 3 בשתי וריאציות, אחת של 12 מיליארד, אחת של 27 מיליארד, Q4 מבחינת הדחיסה, ואני אדגים לכם היום את חלקם. זה הגדרות שיש אצלי כרגע, אני לא יודע אם הן אופטימליות, הגדרתי לו את המקסימום כביכול מה-GPU offload ו-CPU thread לפי 24 ליבות שיש לי, ושיחקתי קצת עם evaluation batch size. אני הולך לטעון את המודל של 20 מיליארד פרמטרים, מבחינת מה שיש אצלי, שתבינו מבחינת מהירות. אנחנו מדברים על AMD 3900X, אנחנו מדברים כזה מעבד כבר בין 6 שנים עם 24 ליבות. אנחנו מדברים על AMD 7800 XT מבחינת הכרטיס מסך עם 16 גיגה VRAM, ואנחנו מדברים על 128 גיגה RAM. אז בואו אני אשאל אותו עכשיו, please compare בוא נגיד OneDrive to Treasury. Treasury זה שירותי גיבוי בהרבה יותר פרטי ומוגן מאשר OneDrive וכל האחרים, סתם שתכירו. אז הוא עושה לי השוואה,
אני כרגע לא הולך לדבר על התוכן ספציפית מה הולך להשוות לי, אתם כן רואים שהוא נותן לי השוואות בטבלאות והכל, זה לפי המודל שלהם. מבחינת המהירות למה שיש אצלי, הוא כרגע ג'נרט 1589 טוקנים, ואנחנו מדברים על מהירות של בערך כמעט 100 טוקנים בשנייה, אבל זה כי אני כרגע גם מריץ הקלטה והכל. תוך כדי, בתור זה רק טיפה יותר מהר כשזה בלי הקלטה ובלי דפדפנים פתוחים והכל. עכשיו זה מהבחינה הזאת, כן יש לי אופציה פה לשחק לו עם ה-reasoning effort, כמה הוא באמת יחשוב וידייק את מה שהוא רוצה. יש לי אופציה גם להעלות קבצים ודברים כדומה כדי לבחון אותם. עכשיו זה היה מבחינתי. עכשיו אני אתן לכם סתם להשוואה, שאני לא יכול להדגים לכם כרגע בלייב, אבל על מחשב נייד, בלי כרטיס מסך מיוחד, בלי כלום, ממש רק המובנה, אתם יכולים לצפות במחשב נייד מודרני, משהו בסביבות בין 5 ל-10 טוקנים בשנייה או פלוס מינוס, אם יש לכם מעבד יחסית סביר. אני מדבר כביכול על מחשבים ניידים כמובן, אבל זה תלוי במחשב. עכשיו בואו אני אתן לכם גם את הגרסה של 120 מיליארד פרמטרים. אז הנה פה הוא על 6, פה ניתן לו 24, נעשה לו לואוד. בואו אני מדביק לו את השאילתה, מה שהיה קודם. אז אנחנו על ריזונינג שהוא כביכול הלואו, כביכול הייתי יכול להגדיר לו גם יותר כבד. עכשיו אנחנו מדברים פה על 120 מיליארד פרמטרים, כרגע הוא מראה לי שהוא תפס לי 50 גיגה, מבחינת מה שהוא לקח לי באמת, אנחנו רואים 60 גיגה רם, ועוד 11.7 וירם, זאת אומרת הייתי יכול לתת לו טיפה יותר וירם, הוא לא משתמש בשארד ממורי. בואו נגע יעצור אותו. אנחנו מדברים על 6.98, 7, בקיצור 7 טוקנים בשנייה. בואו אני אנסה לו בכל מקרה קצת לשחק עם הדברים עוד פעם. ניתן לו 24, ניתן לו פה את ה-36 שרציתי קודם לתת לו. כן, זה משהו שלא מיועד לכל מחשב, אני כבר יודע את זה מראש. גם לא לכל כרטיס מסך. בעצם כרטיס מסך זה לא משנה, כי הרוב פה רץ על ה-CPU וה-RAM בסופו של יום. אני כן רוצה עוד כמה אני אצליח לזרז אותו, על ידי זה שאני באמת עושה להשתמש בכל השארד ממורי. נראה מה אנחנו מדברים פה. 62 shared, אנחנו כמה shared memory, 48.5 מתוכם זה shared memory. הוא סיים לטעון, אני אדפיס לו את זה, את השאלה בדיוק, נראה אם זה קצת שיפר או לא שיפר. זה פלוס מינוס, אתן לו קצת לטעון טיפה או טיפה יותר מידע עד שאני אעצור אותו, רק כדי לראות את המהירות, כמה באמת היה. אנחנו מדברים על 8.35, אז זה קצת שיפור בקטנה. בלי, אני יודע שפלוס מינוס בלי הקלטה הוא מגיע בערך ל-9, פלוס מינוס 9.5, משהו כזה. זהו, זה מהבחינה הזאת, אבל כמו שאמרתי, אתם יכולים לשחק פה עם ה-reasoning, אתם יכולים לטעון לו קבצים, ויש להם גם עוד איזושהי אופציה עם Connect plugin and MCP server to this LM Studio. אני אציין מראש שיש להם גם אופציה שאני לא התעסקתי איתה. אני רגע אמצא אותה. דרך אגב, אני ב-Developer settings ולא ב-User settings, כדי שיהיה לי יותר אופציות. יש להם גם אופציה להריץ את זה כשרת למעשה. אני זוכר נכון. זאת אומרת שאתם כן תוכלו לגשת אליו באופן מרוחק. אני לא זוכר בדיוק איפה זה נמצא כי לא השתמשתי בזה, אבל כן שתדעו שזה קיים. זה מהבחינה הזאת.
אז זהו, זו הייתה הדגמה קצרה, גם של LM Studio, גם של מודל של OpenAI. לא ממש בדקתי אותו, כן, הצגתי לכם שיש לכם את האופציה להשתמש בזה. אם אתם צריכים משהו לבדוק באופן פרטי, או משהו בסגנון, או להעלות מסמכים שהוא יטען לכם. אני אציין מראש, אני לא יודע אם הוא תומך בתמונות, אני כן יודע שהוא תומך במסמכים נראה לי. בואו נראה מה הוא כותב פה. PDF, Logs, Python, PS1, DocX, כן, הוא תומך במסמכים. אבל אם אני אקח לדוגמה את גמה 3, אז גמה 3 הוא כן תומך בטעינת תמונות. בואו לדוגמה, אני אעשה צילום מסך של מה שאנחנו רואים פה כרגע. אני אשמור את זה על הדסקטופ. אני אמחק את זה. New chat. אני אבחר את זה טקסט, ואני רוצה תמונה. אני אלה please. No. What is written in this photo? בוא נראה אם הוא יצליח לזהות מה אני כותב, סתם של ההדגמה. OneDrive versus Treasury, וכן, הוא הצליח לחלץ לי את זה. אנחנו רואים פה על Treasury בסופו של דבר. אנחנו רואים פה מבחינת מהירות 47.6 טוקנים. אחת מהסיבות זה כאילו בגלל ש-OpenAI מבחינת אופטימיזציה הם לא משתמשים למעשה בכל ה-20 מיליארד פרמטרים בו זמנית. הם מדברים על 5 אקטיב או משהו כזה בהתחלה, כבר יש פה איזשהו פיצולים כאלה ואחרים. זהו, זאת הייתה הדגמה להיום, מקווה שאהבתם, ועד פעם הבאה, keep safe.